más alto. Le regal pituray. אני מקווה שעכשיו תהיה קצת התקדמות בחייך כי איך את יכולה להיות ילדה גדולה ולא לראות את הרצפה כן איך את יכולה לראות באפלה זה מלא אכזבה אז תגידי רק תגידי לי אני יכול קצת הזמן מזל טוב כבר לא יהיה מתוח גם אם הילה מגילה זה הזמן שלך לנוח כי איך את יכולה להיות ילדה גדולה ולא לראות את הרצפה כן, איך את יכולה, כאן זה לא מחולה, צריכה אהבה אז תגידי, רק תגידי לי, אני יכול קצת לנסות לחזור בזמן, כל השנים וללמד עוד להתקדם זה לא לוותר